טוב, אז ערב טוב. אולי באמת נאמר כמה מילים על פרשת השבוע, ואתם תבינו עוד מעט מדוע דווקא הפרשה חשובה לנו מאוד, בגלל דבר שקרה בארץ השבוע, לפני שבוע. אבל אני רוצה לתת לכם הקדמה, ואולי לשאול אתכם שאלה, מה הייתם עושים אם יש לכם כאב גב, או כאבים בכתף, או כאבים כאבי ראש, מה הייתם עושים? לוקחים טיילנול, נכון? לשכך את הכאבים. בסדר. אז מדי פעם ישנם כאבים, ואנחנו לוקחים כל מיני תרופות למיניהם, לשכך את הכאב. מה עושים אם זה לא עוזר? אם התרופה לא עוזרת? אז השלב הבא, יותר חזק, מה יותר חזק מטיילנול? מורפיום, נכון? אבל יש לי שאלה, מה קורה אם המורפיום כבר לא עוזר? אז יש גם סמים, מריחואנה, נכון? כן, כן נכון, אבל יש סמים יותר חזקים. מריחואנה? כן. סתם, לבלבל את הבן אדם ככה, להרדים אותו קצת. אבל תדעו לכם שישנו כאב שהוא הכי חזק מכל. זה הכאב של האלמנות בארץ. נכון? שארבעה יהודים נרצחו בדם קר, בשוטר דרוזי, אלמנות, יתומים. אז איך אפשר לשכך את הכאב הזה? אז אני אתן לכם הקדמה כדי קצת להבין את הנושא הזה ואיך צריך להתייחס לזה. נושא מאוד טרגי, קשה וכואב. כתוב בגמרא, מה יעשה האדם אם יצרו מתגבר עליו? היצר הרע רודף אחריו, רוצה שיעשה עבירות. מה יעשה האדם שרואה את הדבר הזה? אז כתוב, תמשוך את היצר הרע לבית המדרש. כלומר, אם יהודי הולך ולומד תורה, יש סיכוי, כמו הטיילנו, להבדיל, התורה היא הרבה יותר חזקה, הוא יצליח דרך לימוד התורה להרגיע את היצר, להחליש אותו. כי על ידי התורה היהודי מתחזק. זה מעודד אותו, זה מחזק אותו, זה משמח אותו, זה נותן לו כיוון בחיים, זה מאפשר לו להתמקד על התכלית, ולא לחשוב על שטויות, וקצת מסיח את דעתו. אז העצה הראשונה, ברגע שאדם רואה שהיצר הרע מנסה באמת להפיל אותו, תלך לבית המדרש, תשקיע את הראש בלימוד. מה אם זה לא עוזר? מה התרופה הבאה? שיקרא קריאת שמע. קריאת שמע יש בה קבלת עול תורה ומצוות, יש בה אהבת השם, ייחוד השם, אז אולי דרך הקריאת שמע זה יעזור לו קצת יותר להתמקד בתכלית החיים, ולשכח ממנו את התאוות. ומה אם זה לא עוזר? ממשיכה גמרא ואומרת, הדבר הטוב ביותר, החזק ביותר, המורפיום החזק ביותר עבור יצר הרע, תזכיר לו את יום המוות, את יום המיטה. כלומר שאדם יחשוב לרגע, רק רגע, עוד מעט יקברו אותי מתחת לאדמה, והתולעים יתחילו לאכול את הגוף, נכון? וידיקו עליי נר נשמה, ויאמרו עליי קדיש, נכון? זה קצת יכניס אותו לדיכאון, קצת, נכון? ואז אולי היצר יעזוב אותו, כי ברגע שנזכרים מיום המיטה, מי יש לו חשק לכל מיני תאוות. ברגע שאדם מבין שעוד מעט הוא הולך והוא מחזיר ציוד, נכון? אז יכול להיות שהוא יירגע קצת מכל הפנטזיות שיש לו. וזה באמת, תדעו לכם, תרופה חזקה מאוד, מי שחושב על המוות. אז יש לי שאלה, וזה לא רק שאלה שלי. אז אולי עדיף במקום למשוך את היצר לבית המדרש, במקום להתחיל להגיד את הקריאת שמע, לך ישר לתרופה החזקה ביותר. תחשוב רק על המוות, מה דעתכם? שמה צריך קודם כל למשוך אותו לבית המדרש? אם זה לא עוזר, תנסה קריאת שמע. אם זה לא עוזר, רק אז תתחיל לחשוב על המוות. אולי כדאי להתחיל עם התרופה החזקה ביותר. אבל לא עושים ככה. מתחילים עם טיילנור, נכון? עוברים למורפיום, ורק אם זה לא, אם החלש לא עובד, אז הולכים לחזק יותר. יום המוות, המוות עצמו, מחשבות על המוות, הן לא נעימות. אף אחד לא רוצה לחשוב על זה. יש אנשים שבכלל לא רוצים לדבר על זה, נכון? מפחדים לדבר על זה, נכון? פשוט רוצים לחיות, רוצים ליהנות. אז לכן, מחשבה על המוות היא לא המחשבה הכי נעימה, ולכן לא כדאי מיד לחשוב על זה. לכן, מנסים להתחיל עם תורה. תורה משמחת, והתורה בוודאי יכולה לעזור להרבה מאיתם. אבל אומר החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, כשאדם מתקרב לגיל 50 בערך,
כבר מותר לו לחשוב על המוות. כן? כבר יותר מחצי מה... כן? אז כדאי לו קצת לתכנן, אולי לכתוב צוואה, נכון? לחשוב כל מיני דברים. אדם לא יכול לדעת, נכון? מתי הוא ילך. אז מותר כבר לחשוב. מה עושה יצחק אבינו בפרשה, פרשת הולדות? הוא אומר לבנו, עשיו, לך תכין לי קצת אוכל, מטעמים, כי אני רוצה לברך אותך, כי לא ידעתי יום אותי. פתאום הוא מתחיל לחשוב על המוות. בן כמה הוא אז, יצחק? ב-123 בערך. הוא חי עד גיל 180. לא ידעתי יום אותי? מה זה? חסר לך עוד הרבה לחיות. אבא שלך הגיע לגיל 175. כן, אבל אמא שלו הגיע רק לגיל 127. וכתוב בספרים שהאדם צריך קצת להתחיל לדאוג ברגע שהוא מתקרב לשנות ההורים שלו. כי יש דבר שנקרא גנים, ולפעמים אדם חי קרוב פחות או יותר 5 שנים ממה שחי אבא או אמא. אלא אם כן חלילה וחס הייתה איזו תאונה, או בשואה, או מחלה, משהו משונה, אבל בדרך כלל, לא תמיד, אדם צריך קצת כבר לחשוש ברגע שהוא מתקרב לגיל של אחד מהם, שהוא לא יכול לדעת. הוא לא יכול לדעת. והוא כבר התחיל להתקרב לגיל של אמא שלו. ולכן אומר לעשיו, לא ידעתי יום אותי, ואני רוצה לברך אותך. אז בסדר, זה דבר טוב. יצחק הוא אדם שחושב מה שצריך לעשות, מה שחשוב בחיים, כדומה, דואג לבן שלו. אבל בואו שימו לב מה שאומר עשיו. עשיו, כשהיה רעב ויעקב בישל נזיד עדשי, כי היה זה יום פטירתו של אברהם אבינו, וזה מאכל של אבלים, בא עשיו עייף מהשדה, והיה רעב ועייף, ורצה לאכול. אומר לו יעקב, זה לא בחינם, תמכור לי את הבכורה. ומה זה בכורה? שיהיה לי את הזכות, הפריבילגיה להיות הבכור, לשרת את השם. כי עבודת השם, עבודת האלוקים, תמיד זה היה אז אחריות של הבכור. בכור, הבכור הוא זה, זה התפקיד שלו. ומה לך לזה? אתה לא מעניין לזה, אתה איש שדה, אתה אוהב לצוד חיות. אתה חיה כמוהם, נכון? אתה לא צריך את זה. ועשיו מסכים, מה יש לי מזה? אבל איך הוא מתבטא, איך הוא מגיב? נכון, לא רק שהוא זלזל, אני הולך למות, הוא אומר. למה זה לי בכורה? בשביל מה אני צריך את הבכורה? אז איך הוא מתנהג פה? הוא מתנהג כמו שאומר הנביא, שישנה פילוסופיה, גישה בחיים, שטוענת, אכול ושתו כי מחר נמות. זכור לכם? אכול ושתו כי מחר נמות. נכון? אז לכן, אדם שרק חושב על האוכל והשתייה, ולהנאות ולפינוקים, מחר נמות, כלומר שאין עולם הבא, ואין דין ואין דיין, ואין שכר ועונש, אז הוא בקיצור מזלזל בכל החיים. הוא חושב שהחיים זה רק ליהנות. ומה כתוב מיד לאחר שעשתה את הדיל עם יעקב, בסדר כך, ויהי וזה סב את הבכורה. הוא בז לזה, עשה צחוק מזה. למה הוא עושה מצחוק מזה? כי הוא רוצה, בכדי שאדם יוכל לחיות עם זה, עם הדבר שהוא עשה, אז הוא צריך להצדיק את זה. שלא יהיה לו נקיפות מצפון, נכון? שזה לא יפריע לו, שהוא עשה איזה דבר לא טוב, שהוא עשה איזה טעות, נכון? אז הוא בכם ואי וזה אומר, זה לא שווה כלום בין כובחו, אני עכשיו רוצה לאכול וליהנות. אז שימו לב, היחס של יצחק לחיים ולמוות, הוא הולך למות, המוות מתקרב, ולכן הוא חושב מה ניתן לעשות, מה עוד יש לעשות. רוצה להשפיע, רוצה לעזור לבנו, ואילו עשיו עושה צחוק מזה. הבנתם? לא מתייחס לזה לחשיבות, לא מתכונן לזה. הפוך, בוא לאכול, בוא ליהנות. אלה שנהרגו על קידוש השם, כך אני הסברתי את זה, אצלי בבית הכנסת, למעשה כל רגע של החיים שלהם, הם היו מוכנים לקדש שם שמיים. זה מה שהיה חשוב להם. היה אחד מהם שלח לישון הלילה קודם, באחד בלילה. למד, כל היום עד אחד בלילה, בבוקר קם, הלך למקווה, טבל, אחרי זה הלך להתפלל. תראו, חיים של יהודי אמיתי, ותדעו לכם, כל אחד מהם צדיק. הם היו אנשים מיוחדים, לא סתם. ומי זה היה השוטר הדרוזי? גם כן כנראה אדם מיוחד. כי את הכדור שהוא חטף, כנראה שהוא הציל בזה, מי יודע? נכון. אז אין לי שום ספק שכולם, הקדוש ברוך הוא כאילו הביא אותם למקום אחד אותו בוקר, כי אם כולם היו אנשים טובים, אנשים שמחפרים על ידי המעשה הזה של קידוש השם, אין ספק שזה כפרה גדולה לדור. אבל הרעיון פה זה לא רק הכפרה, לא זה כואב.
זה כואב מאוד, וזה קשה מאוד לחיות עם זה, יתומים ואלמנות. כן, כן, אבל צריך לזכור, וזה קצת עוזר לנו עם הכאב, שהם התכוננו לרגע הזה, הם חיו את החיים שלהם, חיים תכליתיים, לקדש שם שמיים. מה זה יהודי? יהודי שומר תורה ומצוות, זה כל מה שמעניין אותו, זה העיקר. זה העיקר זה לקדש שם שמיים. ובמיוחד אלה שהם היו צדיקים, לא סתם בני אדם, שבאמת אחד היה בעל חסד גדול, תלמיד חכם גדול, אנשים מיוחדים, לא סתם. וכשהקדוש ברוך הוא מביא כפרה לדור, הוא רק לוקח את הטובים. ואנחנו יודעים שזאת הכנה למשיח, זה לא סתם מקרה. יש הרבה דברים שקורים מדי פעם, ויכול להיות שזה עבור בגלל איזה אבונות וחטאים, דברים לא בסדר, ואנשים מנסים פה למצוא במה האשמים. אסור לקטרג על העם היהודי, אני אומר לכולם, אל תאשימו את היהודים בארץ היום, יש להם מספיק בעיות ולחץ. נכון שיש צורך לאחד את העם, אין ספק שהמחלוקת היא מקטרגת עלינו, מפריעה לנו, אבל במקום להאשים ולקטרג, הפוך, חשוב להתמקד בזה שהקדוש ברוך הוא עומד להביא גאולה לעם היהודי. הוא עומד להביא גאולה, זה ברור, נכון? ולכן יש איזה חשבון פה, יש איזה חובות שצריך לשלם, כמו שהיה בעבודת יום הכיפורים, היה שעיר לעזאזל. היו צריכים להשתיק את המקטרג, את השטן שמקטרג, שלא מגיע להם ניסים. לא מגיע להם ניסים. היום קצת עברתי על איזה דוקיומנטרי על מלחמת ששת הימים. ומי שמתבונן בזה, הלו זה ניסי ניסים. אפילו הגויים אומרים את זה. ואיך זה ולמה זה? כי הכל זה הכנה. תוך 6 ימים, ומי שזוכר את לוי אשכול אז, כשהוא דיבר, הוא רעד. גמגם. בדיוק. כן, זו, באמת הם חשבו מי יודע מה יהיה. אבל הקדוש ברוך הוא, יש לו חשבון. אנחנו לא תמיד מבינים את החשבון. ודאי שמאיפה נדע את החשבון שלו. אז חשוב מאוד להדגיש את הנקודות החשובות, ומה הם? שהיהודים האלה שהקריבו את עצמם ונהגו על קידוש השם גם בחייהם וגם במיטתם, עשו דבר גדול מאוד, שביום אחד, ברגע אחד, עשו כזה קידוש השם. להיהרג על קידוש השם זה דבר גדול מאוד, זה מצווה גדולה מאוד. אני כמובן לא רוצה לאחל לכל אחד את זה, לא כל אחד מבין את זה, אבל היו הרבה צדיקים שכן יכלו לעצמם, שכן רצו את זה. כי הם ידעו את החשיבות של הדבר. מחלקה מיוחדת למעלה, שאלה שנהרגו על קידוש השם, בין אם זה בשואה, בין אם זה בפוגרום, רק בגלל שהם היו יהודים. אז הנה, יש פה יהודים שכל ימיהם, כל ימי חייהם, התכוננו לזה, היו מוכנים לזה. לא כמו אלה שלא מוכנים, כי הם רוצים רק לחיות את החיים האלה, כי זה מה שמעניין אותם. אלה הבינו שזה סך הכל פה פרוסדור, ואנחנו עוברים מהפרוסדור לעולם הגדול, שזה העולם הבא. סך הכל 70 שנה, 80 שנה, אז יש כאלה שפחות, יש כאלה שיותר, נכון? לא חשוב כמה אדם חי, תלוי איך הוא חי. זה הכי חשוב, זה איך הוא חי. ולכן, אלה כמובן שהקריבו את עצמם עבור עם ישראל, אין לי שום ספק, וגם כולל את השוטר הדרוזי, שהם במדרגה גבוהה מאוד. וכמובן, עלינו ללמוד מזה ולהתחזק מזה, שכמה שזה כואב לכל העם היהודי, ובסופו של דבר, יש פה כנראה חסד גדול, כי הקדוש ברוך הוא כולו חסד, הוא רק חסד. לכן אנחנו לא רואים את זה, אבל לפעמים כשעושים ניתוח, זה מה שמציל את הבן אדם, הניתוח שמורידים לו את הרגל, זה מציל אותו, אבל זה כואב, זה כואב, נכון? זו הקרבה, הורידו רגל, נכון? אבל זה הצלנו את הבן אדם. אז נקווה שבאמת זאת תהיה כפרה גדולה והצלה עבור כל העם היהודי. כן. טוב, אנחנו לפני שבוע התחלנו סדרה חדשה על האתגרים, מאבקים, וניסיונות של המאה ה-21. כך קראתי לזה באנגלית, Challenges, Struggles and Trials of the 21st Century. נכון? אתגרים וכל מיני מאבקים, ניסיונות, כל מיני קשיים שישנן בדור הזה שלא היו בדור הקודם. אפילו לפני 30 שנה, חלק מהדברים שאנחנו רואים היום לא היה. כולכם בוודאי זוכרים את הכבוד שרחשו להורים ולמורה, דבר שלא רואים את זה היום. היום זה הכל חוצפה ואלימות גם כן בבתי ספר. ממש שונה מאוד. וחכמנו, זכרונו לברכה, חזו את הדברים. והסברתי בהקדמה, אם זכו לכם, שיש בזה תועלת שהם כתבו לנו את זה מראש. לא רק שזה לא יפתיע אותנו, אלא שזה יחזק אותנו. הנה, הם כתבו את זה כבר שכך יהיה. אז ברגע שיש לנו את התסריט, לפחות אנחנו רואים גם את הסוף. טוב, עכשיו קשה, אבל אנחנו יודעים מה יהיה בסוף. בסוף, the good guys always win. נכון?
אז העם היהודי שסבל במשך כל הגלות, בסוף הוא ינצח. היום אנחנו, וזה כל כך, זה מצחיק אותי. כל יום אני קם, כשאני חוזר מהבית כנסת, אני רוצה לראות מה החדשות של היום, אז שוודיה מתחשק לה לאסור את השחיטה, דנמרק מתחשק לה לאסור את הברית מילה. כל מיני מעשים אנטישמיים. ואמרתי, רק רגע, אני קראתי אנטישמיות בספרים, שזה היה לפני מאות שנים, והנה אנחנו חיים את זה עוד הפעם. מה משעמם להם? הלו פתאום קם איזה סנטור יום אחד בבוקר באיזה מדינה אירופאית ואמר, לא, השחיטה היא אכזרית. רק רגע, אדוני, מה עשית כבר 50 שנה שלא דיברתם על זה? מה קורה פה? אז מכל הכיוונים תוקפים אותנו. וזה לא רק ישמעאל, זה גם עשיו. כי מי זה עשיו? עשיו זה אירופה, בעיקר. חוץ מאולי יוון, נכון, ועוד מדינות קטנות. עשיו גם, ארצות הברית גם כן. איך אפשר לזהות עשיו? אני אגיד לך בפשטות. לא לשכוח ולא להתבלבל בין עמלק לעשיו. עמלק זה נכד שלהם. הם קרובי משפחה. ולכן, משום מה, איטליה הייתה ידידה של גרמניה. מה הקשר בין פיצה לוולקסווגן? נכון? למה הם התחתנו ביחד? איזה ברית יש ביניהם? איטליה? וגרמניה? אין שום קשר. האיטלקי הוא עצלן, הוא אוהב לאכול ולשתות וליהנות, לא לעבוד קשה, והגרמני הוא יקה. מה הקשר ביניהם? אין שום קשר. אולי יש קשר בין אוסטריה לגרמניה, אותה שפה, אולי אפילו בין אנגליה לגרמניה יש קשר. אבל איטליה? כי זה אדום ועמלק. אנשים לא מבינים את זה, אבל זה הכל שורשים. אנחנו לא מבינים, אנחנו רואים דברים מבחוץ ולא מבינים שמלמטה יש חוטים שמחוברים. יש פה תשתית רוחנית שמחברת, ואנחנו לא רואים את זה. רק רגע, מה, איטליה קרובת משפחה של גרמניה? כן, אנחנו היום קמנו במאה ה-20, נולדנו עכשיו, ואנחנו רואים שפה מדברים גרמנית ופה איטלקית, ואנחנו לא יודעים שהם קרובים. כי עברו הרבה הרבה שנים מאז משם חם ביפר אחרי המבול, שנכון שהתפזרו, ובינתיים נעשה בלגן שלם בכל העולם. אנשים עוברים ממקום למקום. היום בגרמניה יש הרבה טורקים. נכון? אבל יש קשר. והקדוש ברוך הוא יודע איפה עמלק נמצא. הוא יודע בדיוק מי כל אחד. טוב, אז לכם הם התחברו. אבל היום פתאום יש אנטישמיות כזו. מה קורה בעולם הזה? זה דור מאוד לא פשוט, אבל חכמינו ראו את הדברים מראש, ולכן הם הכינו אותנו. תראה, ברגע שאתה תראה את הדברים האלה, אלה סימני הגאולה. יש חוצפה, בעיות בכלכלה, מלחמות. אלו, מתי היה מלחמת עולם? אבל אף פעם לא ידע בכזה מלחמת עולם. אלו, קודם כל, הם כולם היו כל כך רחוקים אחד מהשני, מה שצפון קוריאה אז לפני 1,000 שנה חשבה בכלל לתקוף את ארצות הברית, לא היה ארצות הברית, לא ידעו מי זה צפון קוריאה. נכון? מה הקשר? למה? אז לא היה מלחמת עולם. היו מלחמות תמיד היה, נכון? והיו אימפריות גדולות גם כן. אבל מלחמת עולם שכמעט כל המדינות לוחמות, זה, כן, זה דבר חדש, אבל זה רק דבר שיקרה לפני שם השיעה כבו. ולכן כתוב על מלחמות, לא מלחמת, מלחמות גוג ומגוג. זה הדור שלנו. זה כבר התחיל, ואני לא רוצה כבר להגיד שאנחנו באמצע, אנחנו לקראת הסוף, כי האמצע זה כבר פירסטרויקה, זה כבר עברנו את האמצע, נכון? אנחנו עכשיו לקראת הסוף. אבל כרגע אנחנו לא עוסקים במלחמות, אנחנו נעסוק באחד הנושאים שמאפיין אולי את הדור הזה יותר מקודם, וזה הנושא הדיכאון. באנגלית קראתי לזה, וזה כבר נמצא ביוטיוב, How to Overcome Depression. ולמה אני בחרתי בזה? כי זה אחד הדברים שהיום צריכים להתמודד איתו יותר ממעבר, כי היום יש יותר סטרס. יש יותר לחץ, נכון? ויש את הבעיה הזאת הרבה יותר מבעבר. אז זה הנושא שלנו הערב. אז מה זה בדיוק דיכאון? איך, במה הוא מתאפיין? מה רואים באדם שהוא נמצא בדיכאון? דבר ראשון, זה מתאפיין ברקנות. כאילו מרגיש שהוא כלום, חסר ערך. חוסר שמחה, עייפות, הרבה דאגות, רגשי אשמה, ו... הוא איבד אינטרס לחיות, אין לו שום טעם. כן, אין לו, יש הרבה הרבה דברים שמאפיין את הדיכאון. ואחד הדברים נקרא מלנכוליה. אתם יודעים מה זה מלנכוליה? טוב. בעבר מלנכוליה, יפה, מרה שחורה. בעבר זה היה נקרא בעברית מרה שחורה. גם היום אפשר לקרוא את זה מרה שחורה. מלנכוליה זה בעבר היה
זה היה אחד מהמילים הנרדפות של דיכאון. כלומר, זה היה דומה. השתמשו במלנכולי במקום דיכאון, במקום depression, אמרו מלנכולי. אבל למעשה מלנכולי הוא מקיף יותר. כל מיני סימפטומס, כל מיני תופעות של דיכאון, של מצב רוח ירוד מאוד. אבל יש כל מיני דרגות. יש מה שנקרא major depressive disorder, שזה מתמשך, שזה לא רק, לפעמים בדיכאון, אלא כל אחד לפעמים ככה, קצת ככה. זה כבר קליני, בדיוק. ואז הבן אדם זקוק לטיפול פסיכיאטרי, לתרופות, לכל מיני, לעזרה. זה כבר בעיה חמורה. אנחנו לא נדבר על זה, כי זה משהו שונה. נדבר יותר על המצב היותר מצוי, שזה דיכאון שלפעמים אנשים שקועים בו, ואנחנו צריכים להבין מדוע זה קורה להם, כדי שנוכל להתמודד עם זה. אני מציע, מי שקצת רוצה להבין יותר את הנושא, שישמע את ההרצאה שלי על עצבות. יש סדרה שנקראת סדרת המידות, Refinement of Character, זה נמצא ביוטיוב באנגלית, בעברית עוד לא העליתי אותו, אני חושב, אבל הבנו את זה פה בעברית, Sadness, זה נקרא באנגלית. ושם אני נותן טיפים, כל מיני טיפים, איך להתגבר על עצבות. אבל דיכאון זה יותר חמור, אבל חשוב קצת אולי לשמוע את הטיפים על עצבות, כדי שגם זה יעזור לנו, או יעזור למישהו שאתם יודעים שיש לו את הבעיה הזאת. עכשיו, למה חשוב לדבר על הנושא הזה? טוב, יש דיכאון, אז מה יש? אז לוקחים תרופות וגמרנו. למה כל כך חשוב לדבר על זה? לא, אבל למה חשוב? לא, לא. למה חשוב שאנחנו נדבר על הנושא הזה? למה זה נושא כל כך חשוב? מה זה? לא, אבל יש הרבה דברים חשובים בחיים. למה דווקא הדיכאון? הדיכאון, לא, אנחנו היום לא מדברים על קמצנות, שימי לב. קמצנות זה גם בעיה, יש הרבה קמצנים. נכון שכולכם מכירים כאלה? קמצנים, חסר? גם זאת בעיה חמורה, קמצנות, נכון? אבל למה דיכאון? כי זה דבר שיותר מצוי עכשיו מקודם. קמצנות תמיד היו קמצנים. היום זה יותר בעייתי, אבל מה הבעיה של הקמצנות? שזה עלול מאוד מאוד להשפיע, מאוד מאוד משפיע על המחשבה של האדם, על הרגשות שלו ועל ההתנהגות שלו. אם הוא בדיכאון, it makes a big difference, נכון? איך הבן אדם הזה יתנהג בחברה, בבית, בעבודה, תלוי במצב רוח שלו, נכון? זה לא חידוש. אבל אנחנו שוכחים לפעמים שאם הבן אדם לא מתגבר על הדיכאון הזה, שתוקף אותו מדי פעם, זה עלול להשפיע על כל מהלך חייו, נכון? אז איך זה מתחיל? מאיפה זה בא? מה? מאיפה זה מגיע בכלל, הדיכאון הזה? נכון? יש מה שנקרא הרבה, אני קורא להם הרבה triggers. נכון? יש הרבה גורמים לדיכאון. זה לא אחד. ואנחנו לא ניכנס לכולם, כי אנחנו לא עוסקים פה בפן הרפואי של הדבר, ולהבין את הבן אדם ולנתח איך הוא גדל את הילדות שלו, זה כבר יותר מדי עמוק. Okay, לא, אז לכן יש הרבה גורמים שמשפיעים, שמביאים לזה. אבל לא צריך להיכנס לזה, כי אנחנו ניגש מיד לטיפול. הבנתם? אני רק אומר שלא תחשבו שזה רק דבר אחד. יש כל מיני דברים שגורמים לזה. אין ספק, כן. אבל אני רוצה להתמקד בתופעה או הגורם המדויק ביותר והחשוב ביותר שקולע למטרה. שוב, אני אומר שזה קולע, אני לא פוסל את כל הגורמים האחרים, כי ישנם גורמים נוספים. אבל הדבר הבעייתי ביותר שיש לו לאדם, שהוא אשם בכך, ושהוא יכול לפתור את הבעיה הזאת, זה מה שהפסיכיאטר המפורסם, אהרון בק, היה איזה פסיכיאטר מפורסם שאמר, שזה מסיבת, שקוראים לזה באנגלית, cognitive errors, שגיאות קוגניטיביים, בעברית. בדיוק, יש לו בעיה בתודעה שלו. הוא חושב לא נכון. שגיאות, errors, קוגניטיבי. קוגניטיבי זה התודעה, כמו שאמרת, יפה מאוד. תרגום מצוין. כן. cognitive errors. יש לו לבן אדם הזה שגיאות. איך שהוא חושב על עצמו, איך שהוא חושב על החברה, איך שהוא חושב על העתיד שלו. איך שהבן אדם חושב, אם הבן אדם לא חושב נכון, יכול להיות מזה בעיות גדול מאוד. אז הקוגניטיב ארז האלה זה מה שגורם לו לחשוב לא נכון, ואם הוא חושב שהמצב לא ישתפר, אם הוא חושב שאין פתרון לאיזשהו בעיה,
ויש לו טעות בזה, בקו המחשבה שלו, אז הוא סתם, בדיכאון סתם. ולמה סתם? כי זה לא נכון, זה לא מדויק. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם מה זה שגיאה בתודעה או שגיאה בהשקפת עולם של הבן אדם. שתבינו שאיך שאדם חושב, זה משפיע על ההתנהגות שלו. מי שזוכר את מלחמת וייטנאם, נכון? מי שהיה פה במדינה הזאת, אז היו הרבה שברחו לקנדה, שלא רצו להתגייס. מכמה סיבות? א', היו כאלה שלא רצו ללכת לוייטנאם, מה לי ולוייטנאם? למה אני צריך ללחם נגד הצפון וייטנאמים כי הם קומוניסטים? אני אחד אמריקה, מנותק מהם, מה אכפת לי מהם? לא מאמין במלחמה הזאת. אז הוא ברח, הוא לא רצה, פשוט אז היה גיוס. ברח לקנדה כי הוא לא מאמין בזה. היה עוד אחד שפשוט פוחד ממלחמות, יש גם כאלה. והיה עוד אחד, היה לו עסק מאוד מצליח. ולמה שאני אעזוב שמישהו אחר ילך? לא אני. לא שהוא יתנגד למלחמה, פשוט, ארום הנדעות, נכון? שמישהו אחר יעשה את זה. אז יש לכם פה דוגמה, דוגמה קטנה, של כל מיני תגובות מסיבות שונות, ומה זה תלוי בהסתכלות של הבן אדם. אחד שאוהב את המדינה, אחד שמסכים עם ה-administration, נכון, מה שהם עושים, אז כמובן שיהיה מוכן להקריב. אני אזרח. יש כאלה שלא רוצים לשלם מיסים, ואני פוגש אותם מדי פעם. מתחמקים בכל דרך שאפשרי. אמרתי, תשמע, אתה לא בסדר. יש לך כפיות טובה. הלא מי אוסף את ההשפעה? מאיפה יבוא הכסף עבור המשטרה? מה עם הצבא? מכבי אש? ספריות? צריך לשלם. מי משלם את זה? לא, שהעניים ישלמו. הוא עשיר. העניים ישלמו. הוא לא מגיע לו לשלם מיסים. כן, זה ארנונה, בדיוק. אנשים לא חושבים נכון. אני גם כן, כשאני משלם את המיסים, נכון, ה-IRS, Income Tax Return, לפעמים מקבלים בחזרה, לפעמים משלמים, ואני מסתכל על זה, בסדר, צריך לשלם, צריך לשלם, אבל אני רק מקווה, אני אומר לעצמי שהכסף הזה לא ילך עבור עוד איזה טיל באפגניסטן. זה הכל מה שאני אומר. לפחות שזה ילך לזה מטרה טובה. אבל אני, חס ושלום, כפיות טובה? הם עושים לי טובה, עושים חסד, נכון? נותנים לשפוט, תדעו לכם, במדינה הזאת, אפילו הרבנים הגדולים שהיו לפני 150 שנה, ידעו להעריך וקראו למקום הזה מלכות החסד. כן, כן. אם כל ה... כן, ארצות הברית, כן, קראו לה מלכות החסד. כן, כן. אם כל הבעיות שהיו, אם היו כמה נשיאים שבאמת מגיע להם גיהנום, כן, כמו רוזוולט, נכון, שנתן לאונייה שרצתה להתקרב לארצות הברית לחזור לגרמניה, יש כאלה שבאמת, מי יודע, אני לא רוצה, אני לא מאחז בטוח, אני לא יודע, אני לא שמעתי אותם אומרים את זה, אבל ככה קראתי וככה אמרו לי. אבל באופן כללי, חופש הדת, איפה הכרת הטוב? אז צריך להיזהר, כי אין דבר כזה שאדם יהיה לא ישר במיסים, וכן ישר בכל היתר. אם אדם הוא ישר, הוא תמיד ישר. הבנתם? זה לא יכול להיות, אז לכן זה גם כן לא הרגל טוב לנסות להתחמק, טוב, איפה יש פה? אלא אם כן זה gray area. gray area זה משהו אחר, אז בשביל זה צריך accountant, רואה חשבון טוב, שיגיד לו, תשמע, מותר לך לנצל את זה, זה משהו אחר. אבל סתם לשקר, לגנוב, בכוונה? זה כן, אם אתה חי במדינה שבאמת מגזימה, ויש הרבה כאלה, אז אני לא יכול להשים את כל אלה שמנסים... כן, זה משהו אחר. אז הבנתם, אז נתתי לכם את המשל עם הווייטנאם, ויש עוד דברים כאלה שהפרספקטיבה שונה אצל בני אדם, תלוי בהסתכלות. ולכן יש כאלה שבגלל ההסתכלות הלא נכונה שלהם, היא מוטעת, הם נכנסים לדיכאון או שהם מאוכזבים. ולמה לך להתאכזב? יש כאלה שבאמת יש להם אישה או גבר, נכון, או בעל, קשה. אז מה עושים? מתגרשים? לא. ייתכן שזה אחד האתגרים. זה מה שאתה צריך לנסות להילחם עם זה, להילחם עם זה הכוונה בצורה חיובית, לנסות לעזור לצד השני. מה עושים עם האישה, שישלחו לי אנשים, אבל זה אותו דבר, כשאני אומר אישה, הכוונה גם כן גבר. מה עושים עם האישה באמת מאוד מנדנדת, ותמיד מתלוננת, ותמיד יש לה טענות על כל דבר, פסימיסט גדולה, והכל קשה לה. מה עושים? Yeah.
אני חושב שהתימנים עושים ככה, לא? טוב, אז אני חושב שכולנו נסכים, כולנו נסכים שלכעוס עליה ולצעוק עליה ולקלל זה לא טוב, נכון? אז בואו ניתן לכם תגובה של בעל טוב, אבל לא מושלם, לא מקלל, לא כועס, לא מגיב בכלל, שותק. זה טוב? למה לא? הוא שותק, הוא לא פותח את הפה, כי אוי ואבוי אם הוא יפתח את הפה, יש לו הרבה מה להגיד. לא, לא, לא בגלל זה. מה שהוא יגיד זה לא יהיה לעניין, זה יהיה לא טוב. אז הוא למד, הוא הלך לשיעור מוסר, נכון? בפינת זלזה ובנטורה, נכון? והוא שמע איזו הרצאה, והוא הגיע למסקנה שהכעס זה דבר לא טוב. לא, לא, כי הבן אדם שכועס הוא מאבד שליטה, והוא עומד דברים שאחרי זה הוא מתחרה, נכון? אז הוא החליט, זהו זה, אני שותק. זה טוב? נו? הוא אוכל את עצמו. הוא אוכל את עצמו. אז מה הכי טוב? מה הכי טוב? לא, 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 לא מדבר עכשיו על האישה, אני מדבר על הגבר, על הבעל. הבעל עכשיו יש לו בעיה, הוא נתקל עם דבר שלא משתנה. גם אחרי שהסביר לה, גם אחרי שהלכה לאיזה שיעור, וגם פסיכולוגיה ויועץ נישואים, שום דבר לא עוזר, וגם הלך לאימא שלה. כן. שום דבר לא עוזר. והנה עוד הפעם זה חוזר על עצמו. הוא לא מתגרש כמובן, כי למה? יש לו ילדים קטנים, הוא לא רוצה להתגרש. אבל מה עליו לעשות כדי לשפר את המצב שלו? היא לא משתנה. עכשיו, אז הוא החליט הוא שותק, כי לא טוב לצעוק ולא טוב לקלל ולא טוב יותר מדי לבקר אותה. אז הוא החליט, ברוך השם, שותקים. וזה לפחות לא מלבה יותר, נכון? את האש, נכון. אבל הוא אוכל את עצמו. מה הבעיה שלו? מה הבעיה שלו? לא, לא, מה הבעיה שלו? מה הוא לא עושה נכון? מה זה? היא לא בסדר, נכון? זה, אין בזה שום ספק. היא אשמה. אבל מה הוא לא עושה לא בסדר? מה זה? לא, לא, זה לא עזר. הוא ניסה הכל. שוב, עוד הפעם. הוא ניסה הכל. הוא לא אשם והיא אשמה. מה הוא צריך לעשות כדי להתגבר על הבעיה הזאת? שוב, היום אנחנו נלמד על הדיכאון, אבל זה מצב דומה. אני מגיע מזה לדיכאון. הוא עכשיו אוכל את עצמו, הוא שתק, אז הוא התגבר על הכעס. אבל זה עדיין כואב לו בפנים, הוא אוכל את עצמו. מה? אבל הוא יאכל את עצמו בפארק. זה לא, זה לא... אוקיי, מה הפתרון? צריך הסתכלות נכונה. הוא צריך להגיד ככה. ואני לא אמרתי שזה קל, אבל ההסתכלות הנכונה היא כזאת. האישה הזאת קשה לה מאוד להשתנות, כי טבע לשנות זה דבר קשה, נכון? לרסן את עצמה גם כן קשה לה, כי היא לא לומדת תורה. היא עסוקה, יש לה ילדים, היא מבשלת, אז שהיא תוכל להפנים מה שהיא צריכה באמת לעשות, זאת מלחמה עבורם. אז מה נשאר פה? שהוא יעשה איזה צעד. שהוא יוציא אותה החוצה? לא, לא, אמרתי קודם. הוא ניסה הכל, לא עוזר. הוא לא יכול לשנות את המצב שלה. הוא יכול לעשות משהו עבור עצמו. וזאת ההסתכלות הנכונה. הוא אומר לעצמו רק רגע, היא לא משתנה, ואני לא רוצה לאכול את עצמי. ולשתוק זה לא פותר את הבעיה, זה רק מונע שזה לא יהיה יותר גרוע, נכון? וזה גם טוב, תלך אגב. אבל הפתרון זה ההסתכלות. ההסתכלות הנכונה אומרת, בורא העולם יפגיש ביניכם, נכון? כנראה שאתה יכול לעזור לה באיזשהו מקום. היא יכולה לעזור לך באיזה מקום אחר. הדבר הטוב ביותר, זה שהבן אדם יסתכל עליה ויגיד, מסכנה. כן? לא לעצמו. מסכנה. לעצמו. מסכנה. היא באמת מסכנה. והיא באמת מסכנה. והיא באמת מסכנה. הוא גם מסכן דרך אגב. כן, כן. אבל זה אנחנו כבר לא מדברים על זה. אבל כן, הוא מסכן, אבל הוא מסכן, לפחות הוא מבין את המצב. היא לא מבינה בכלל מה היא עושה לעצמה. אז מה? שימו לב, אדם שמרחם על השני ואומר כמה שהיא מסכנה, ואולי רק אני יכול לעזור לה, כי יש לי קצת סבלנות שבורא עולם נתן לי כנראה בגלל שאני התחתנתי איתה, אז הבנתם? ברגע שהבן אדם מסתכל על זה כזאת, במקום כמה אומלל אני, כמה זה לא פייר, איזה חורבן,
נכון? במקום להסתכל על זה ככה, הוא מסתכל, מסכנה באמת האישה הזאת, רחמנות עליה. הבנתם? אז הוא מתחיל קצת להתרקח, כן. בערבית יש פתגם כל כך יפה, אבעד מן נשאר וגני לו. שמעת? תתרחק מן הכיעור, מן הרע, ותצחק לו. נכון? ככה. תתרחק, אתה הבנת, נכון? אתה אף לא שמעת את זה? לא? כן, כן, לא, לא, לא. יש איזה בעיה, דבר לא יפה, מכוער, קשה. תתרחק ממנו, אבעד. תתרחק מן הדבר הזה, וגני, ותצחק, ותשאיר לו. תשאיר לו, גני לו. כלומר, היי, ביי. נכון? הבנתם? כלומר שתתעלם מזה. תתרחק ממנו ותתעלם, תצחק לו, תשאיר לו. הבנתם? לא אמרתי שזה קל, אבל אמרתי שמי שיש לו את ההסתכלות הנכונה מבין שאין פה משהו אחר לעשות, והיא מסכנה, בכל מקרה, מי שתתחתן תהיה מסכנה, והוא יהיה מסכן, נכון? יש. אז ברגע שמרחמים על הבן אדם זה קל יותר. לא קל, אבל קל יותר לסבול את המצב. ומנסים למצוא כל מיני פתרונות. סיפרתי לכם מה עושה אחד שמגיע הביתה, תמיד אשתו אומרת לו, you never hear from me. אתה אף פעם לא עוזר לי עם הילדים. והוא עייף, מסכן, רעב, לא אכל כל היום, נכון? ומיד פותח את הדלת, מיד היא צועקת עליו, אתה אף פעם לא נמצא, תמיד אני צריכה עזרה, ואתה לא עוזר לי, וזהו. מי רוצה לשמוע צעקות כאלה ברגע שנכנס עייף? אז היא לא בסדר. אז מה הוא החליט לעשות? במקום לצעוק עליה. הוא מגיע, מכנה את הרכב שלו בחוץ, הביא איתו סנדוויץ' וכוס קפה מהעבודה, ואוכל ושותה. אחרי זה לפחות הוא שבע. אז הוא נכנס לביתה. היי, how you doing? היה לך קשה, בוא נעזור לך. מה את עושה שאני אחליף את החיתולים על עיני ועל הרסי? נכון? יש לו כבר, הוא כבר מסתכל על זה אחרת, כי הוא כבר שבע. הבנתם? איזה הוא חכם הרואה את הנולד. טוב. טוב, אבל אנחנו היום נדבר על... נדבר קצת על יותר על הבעיה של הדיכאון, כי הדיכאון באמת משפיע על הפרפורמנס. אם אדם באמת יכול למצות את עצמו או לא, כל הפוטנציאל זה תלוי במצב רוח שלו, נכון? ואם המצב רוח שלו הוא לא טוב, אז הוא לא ימצא את עצמו, נכון? ותדעו לכם שאחת ההשלכות של הדיכאון זה גם חוסר הערכה עצמית. Lack of self-esteem, מה שנקרא באנגלית. הוא לא מעריך את עצמו, אפילו הוא לא מעריך את עצמו, הוא לא יודע כמה, למה הוא מסוגל. היום, כפי שהסברתי קודם, המצב יותר קשה מבעבר רק בגלל הסטרס. יש הרבה יותר סטרס היום. יש יותר כסף, אבל יש יותר סטרס ממה שהיה בעבר בדורות הקודמים, ולכן זה מכפיל את הבעיה. מה עוד יש היום, או מה עוד חסר היום, יותר נכון, ממה שהיה יותר בדורות הקודמים? אמונה. האמונה נחלשה. בדורות הקודמים האמונה הייתה יותר חזקה, היהודים היו מאמינים, והאמונה תמיד עזרה. ואומרים, כל הפסיכולוגים מסכימים בזה, ככל שאדם מאמין יותר, פחות סובל מדיכאון. כן, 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 בדיוק. אז האמונה נחלשה. אין אמונה אלוקים, כן. היא נחלשה, לא שהיא לא קיימת בכלל, אבל היא מאוד נחלשה. עוד דבר, שבגללו הבעיות של דיכאון היום יותר מצויות ממה שבעבר, זה כי יש היום דגש יותר על הנאות של הגוף, pleasures, אוכל, materialism, ולכן אם זה חסר, אנשים נכנסים ללחץ ולדיכאון, כי זה חסר להם. טוב, אז בואו ננתח את זה קצת יותר לעומק. הרמב״ם, כולכם יודעים שהרמב״ם גם היה רופא, נכון? אז בהלכות שעוסקות ברפואה, יש לו הלכות שעוסקות ברפואה, הוא אומר כך, רוב המחלות, לא כל המחלות, אבל רוב המחלות באות כתוצאה מג'אנק פוד. כך הוא אומר, ג'אנק פוד, הוא קורא לזה מאכלות, דברים לא בריאים. תזונה לא נכונה. או מתזונה טובה, אבל יותר מדי. טוב, כמובן, אבל זה משהו אחר. הבנתם? זה יכול להיות אוכל טוב, בריא, אבל יותר מדי. מה שמביא לאוביסיטי, שנקרא מדינה, שאנשים משמינים, נכון? אז רוב המאכלות זה מזה או מזה. עכשיו, ברגע שהאדם מדגיש יותר את הגוף, בין אם זה ג'אנק פוד, שוב, בין אם זה יותר מדי אוכל, הוא מדגיש יותר, יותר תשומת לב לגוף, יותר ממה של הנשמה, אז יהיה פה חוסר איזון. כמו שבגוף עצמו צריך להיות תמיד מאוזן, ברגע שהוא משקיע יותר בגוף הזה,
אז יש חוסר איזון, כי הוא שכח מהנשמה. עכשיו, מה הבעיה? אנשים באמת שוכחים, חושבים שהאדם זה רק מולקולות. מולקולות, molecules. ולא מבינים שיש בו גם נשמה, והיא גם צריכה את התזונה שלה. על כל השמחה, שאדם בשמחה או בדיכאון, זה לא הגוף, זה הנשמה, זה הנפש. הבנתם? נפש, נשמה, נכון? אותו דבר. זה הרוח שבו, זה לא החומר, זה לא הידיים, האלזהיימרס, האטריטיס, זה לא הגוף הפיזי. מה שמרגיש פה לא טוב, זה הנפש. וזה, המדע עדיין לא מבין את זה. הם קוראים לזה באמת בעיות של הנפש, נכון? אבל הם לא מבינים שזה דבר נפרד, דבר לחוד, שגם הוא זקוק לתזונה הנכונה שלו. אבל כדי שאנחנו באמת נוכל להדריך את הבן אדם נכון, צריך קצת להבין את שורש הבעיה. אנחנו דיברנו באופן שטחי, ולמעלה הבעיה היא, הבן אדם הזה הגביר יותר את את צורכי הגוף, נתן להם הרבה חשיבות, ולכן כיפח בזה את הנשמה, והנשמה פתאום לא מרגישה טוב. אבל כדי שאנחנו נבין איך היא באמת לא מרגישה טוב, ובאמת מה ניתן לעשות, צריך להשתמש בקבלה. מה הקבלה אומרת ואיך היא מסבירה את הדבר הזה? הקבלה מסבירה שיש שפע אלוקי. כל יום, מלמעלה, יורד שפע אור רוחני. על כל הבריאה, על כל היקום. והשפע הזה, אם הוא נמצא בריכוז גבוה מאוד, יוצר מצב שהבן אדם, בני האדם מתעלים, הם מרגישים טוב. הכל מבורך, יש שפע של כל טוב. השפע האלוקי הזה, זה דבר שאנחנו לא רואים. אבל זה למשל, זה דומה מאוד, אם אפשר להגיד שזה דומה, לחוט הטבור של התינוק, שעל ידו הוא מחובר לאמא ברחם, ודרכו הוא מקבל את האוכל, את החיים, נכון? שמעתם פה אולי על דבר שנקרא OBE, Out of Body Experience. ישנם אנשים שפתאום רואים את עצמם מרחפים על הגוף. לא מוות קליני שלגמרי עזבו והתחילו להיכנס לאיזה מנהרה וראו את הקרובים שנפטרו. זה מוות קליני. זה יותר רחוק. OBE, Out of Body Experience, ולא NDE, Near Death Experience, Out of Body זה אומר שפתאום הבן אדם שוכב ורואה את עצמו מרחף על הגוף. פתאום הוא רואה את עצמו. לא, לא חלום, זה לא חלום. זה בחיים, זה יכול לקרות מכל מיני סיבות. אבל הוא חוזר מיד. אז יש כאלה שטענו שהם ראו כזה חוט שמחבר בין הנפש הזה, הנשמה הזאת, לגוף עצמו. משהו שקוף כזה, חוט. אז יכול להיות שיש איזה מין חוט שמחבר בין הנשמה לגוף. אבל יש גם חוט, או חיבור נקרא לזה, בין המקור שלנו בעולמות העליונים, לבינינו פה בעולם הזה. יש איזה חוט, יש איזה חיבור, ודרך החיבור, דרך הצינור הזה, יורד תמיד שפע. ובהרצאה של עין הרע, על העין הרע, דיברנו גם קצת על זה, שלפעמים אדם מקבל או מושפע מעין הרע, וזה כאילו גורם לו קצר בצינור הזה, ופתאום הוא מרגיש לא טוב. אבל למה אדם שקיבל עין הרע לא מרגיש טוב? כי יש פה קצר בצינור הזה שמשפיע עליו. שאם הוא מתנתק, זה אוי ואבוי לבן אדם. יש דבר שמחיה אותנו כל רגע, מחיה את כל היקום, וזה השפע, האור האלוקי, זה אור רוחני. ככל שהאור הזה הוא מאיר יותר, אז הוא מורגש יותר, וכמובן שהכל נראה אחרת לגמרי. אבל כדי שנבין איך באמת החיבור הזה מחבר בינינו לבין אלוקים, אולי ניקח לרגע, נשתמש בתור דוגמה, שני עצים, שני קרשים שחיברנו ביניהם עם מסמרים. אז ברגע שדופקים מסמר בתוך שני העצים, אז לוקחים עץ אחד, והעץ האחד מרים גם את העץ השני. נכון? על ידי המסמר הזה מרימים עץ אחד, קרש אחד, אפשר גם להרים את השני, כי יש פה חיבור ביניהם. נכון. השפע האלוקי הזה לא רק משפיע עלינו, הוא מחבר אותנו. יש פה חיבור חזק מאוד לשורש שלנו. וככל שיש חיבור, זה טוב מאוד. אנחנו מחוברים, אנחנו מרגישים טוב, ובדרך כלל, מי שבאמת מחובר, לא מרגיש שחסר לו כלום. הפוך, הוא מרגיש טוב, הוא מרגיש התעלות רוחנית, הוא מרגיש כאילו שהוא קרוב לאלוקים, שהאלוקים אוהב אותו. ממש משהו מאוד מאוד יפה. אז תשאלו אותי בטח, מי מרגיש את זה היום? היום הוא לא כל כך מצוי,
כי היום יש דבר שנקרא הסתר פנים. ברגע שהאלוקים מסתיר את פניו, כי הוא לא כל כך מבסוט מאיתנו, אז האור הזה מצטמצם. הוא עדיין קיים, אבל פחות. לא רואים אותו, ולכן נדמה לנו שאין צדק בעולם, ושהרשעים מצליחים והצדיקים סובלים, כי האור הזה, הפניו של הקדוש ברוך הוא, כאילו מסתירים את עצמם. אז האור הזה גם כמצם. אז מה צריך לעשות כדי להחזיר את זה? דבר שנקרא בחסידות דבקות. צריך הרבה יותר להתחזק באמונה ובדבקות כדי ליצור את הקשר הזה. אז לכן החסידות מאוד מאוד מדגישה את העניין של דבקות, של אהבת רעים, של אחדות. כי צריך את זה הרבה יותר מבעבר. בעבר האמונה הייתה יותר חזקה, לא היה צריך את זה. היום בגלל הבעיות שישנן בחברה, בכלל בחברה, צריך להתגבר עליהם בדרך אחרת. אז החסידות באה והחדירה לנו את הדבקות, את השמחה, יותר מכל קבוצה אחרת. אתם שמעתם על זה, לא חסידים. יש הבדלים ביניהם קצת, אבל העיקר, המכנה המשותף שלהם זה שהם מדגישים את השמחה, את הדבקות, את האמונה החזקה. ומה זה אמונה חזקה? אמונה תמימה, בלי ספקות ובלי שאלות. כי ברגע שהבן אדם משתמש רק בשכל היבש, יהיה לו קשה מאוד. אני לא מבין את זה, זה לא פייר, למה אלוקים עושה את זה? הבנתם? השכל לא מאפשר לו, כי כמה השכל הוא מוגבל, כמה שהוא ינסה להבין, הוא לא יבין את דרכי הבורא. מי זה? מי אתה בכלל? אתה בן אדם, אתה נולדת אתמול, אתה מת מחר, אתה רוצה להבין את כל הבלופרינט של הבריאה? מה אתה חושב? נכון? היו הרבה גדולים ממך שחיו לפניך, שגם לא הבינו. אבל האלוקים הזה, אם תתבונן בבריאה שלו, אתה תראה שהוא כולו טוב וחסד, הוא לא אכזרי כמו שהחלק מהגויים אומרים. איזה אלוקים אכזרי יהיה. שהוא מביא מבול לעולם. הם לא, אין להם את הפרספקטיבה הנכונה. למה הוא הביא מבול? ולמה הביא אז מבול? ולמה נשבע שלא יביא מבול? נכון? ולמה בכלל ברא את העולם? בשביל מה הוא צריך לבנות את העולם? הוא לא צריך את זה בכלל. מה, אנשים רק מרגיזים אותו. בני אדם מרגיזים, נכון? אבל אנשים לא מתבוננים ושואלים ומנתחים את כל הדבר הזה. רק בעיות, טענות, וזהו, זה רוצים לחיות וליהנות. מה, בשביל זה כל החיים? הוא נתן לך מתנה פה. למה נתן לך את המתנה הזאת? ואם הוא לוקח את זה, זהו זה, נגמרת? או שיש עוד משהו? אז לכן אנשים סובלים, כמו שאמרנו קודם, cognitive errors, ההסתכלות שלהם היא לא נכונה, מצומצמת, ואז בגלל זה מתחילות כל הבעיות, כי יש להם טענות. עכשיו, אם יש חיבור, אמרנו שזה טוב, אדם מרגיש טוב, אבל מה קורה אם אין חיבור, איך הוא ירגיש? ניתוק, והנשמה מתחילה להיות חשוכה, חשוכה, זה הדיכאון. וזה הדיכאון. ככל שהנשמה יותר חשוכה, היא לא רואה שאפשר לצאת מזה, נכון? או שיש פה איזה היגיון בזה, אז היא נכנסת לדיכאון. עכשיו, חוץ מזה שהנשמה חשוכה, יש גם כדבר שנקרא חטאים. החטאים, על פי הקבלה, גורמים לפירוד. יש פירוד. חטאים גורמים לניתוק מהאלוקים. והניתוק, או הפירוד, זה כמו שדיברנו קודם. יש חיבור. ואם החיבור הוא חזק, זה טוב. ואם אנחנו מתנתקים מהחיבור הזה, אז אנחנו אשמים בזה שאנחנו לא מרגישים טוב. אז שוב, זה חוזר לבעיה שאמרנו קודם. ההסתכלות לא נכונה, או המעשים הם לא בסדר. עכשיו, בואו נדבר קצת על הסתכלות לרגע. אני נתת לכם דוגמה קטנה, אבל היא דוגמה די חשובה של זוגיות. בעיה איך הבן צריך להתייחס לאישה קשה. בואו ניקח לדוגמה דבר יותר מצוי. שני אנשים, שני ישראלים, עובדים באיזה תעלה. חפרו תעלה גדולה, ומה עושים בתעלה הזאת? שמים צינורות של ביוב, של מים, הכל. עבודה קשה, נכון? מזיעים, חם, נכון? והתעלה הזאת אפילו נמצאת באילת. חם מאוד. נכון? כן. אז שניים עובדים בתעלה. שימו לב, תקשיבו טוב. אחד מתלונן, איזה עבודה קשה. הוא חושב שהוא חופר את הקבר שלו. ככה הוא חושב. איזה עבודה קשה, מזיע, מי צריך את זה, מסריח. ככה הוא מרגיש, ככה הוא חושב. והשני, לא רחוק ממנו, עובד גם כן, הוא שר. באותו התעלה, באותו בור, מזיע, חם לו, והוא מתחיל לשיר, איזה יופי, איזה טוב לי, איזה... למה הוא שר? כי מה הוא חושב לעצמו?
לא, לא. שניהם מרוויחים אותו דבר. אחד מתלונן כמה זה קשה לו ואיך שהוא חופר את הקבר שלו, והשני שר ושמח. על מה? למה? נכון, מה ההסתכלות? איפה ההסתכלות אחרת? אתם יודעים מה השני אומר? איזה יופי, אני כל כך שמח שאני תורם משהו לחברה, אני מאפשר להם לשתות מים, אני זה ששם את הצינורות, בגללי ישתו, נכון. אתם יודעים שאלה שהגיעו לארץ לפני 70 שנה, היו עושים את הדברים הקשים האלה, והם ידעו שהם בונים את הארץ, מייבשים את הביצות של המלאריה, הם התלוננו, שמחו, בונים את הארץ, הסתכלות. הסתכלות, הבנתם? עכשיו, אנחנו מדברים פה על הסתכלות. איפה ההסתכלות הזאת נמצאת? זה נמצא בגוף? לא, זה נמצא במחשבה, נכון? רק רגע, במחשבה, מה המחשבה היא כל כך חזקה? כן. מחשבה זה דבר רוחני, אבל יש לה כוח. כי יש לה המון המון כוח. בהלכה אפילו, כתוב שאם לא כיוונו, לא הייתה את הכוונה, לא הייתה את המחשבה הנכונה, זה יכול לקלקל, זה יכול לשבש את הכל, נכון? לפעמים מחשבה זה רק מחשבה, רק מחשבה, זה לא מעשה. המחשבה, אם היא לא טובה ולא נכונה, יכולה לשבש, לקלקל, להרוס את הכל, בדיוק, כן. אז לכן, המחשבה היא חשובה מאוד, ההסתכלות. אז מה צריך? מה אנחנו למדנו עד עכשיו? שצריך לאמץ את ההסתכלות הנכונה. זה הכל בחיים, ההסתכלות הנכונה החיובית, ואז זה יתחיל לעזור לנו הרבה מאוד. יופי, בינתיים, זה מה שראינו בינתיים. אבל יש לי סוד לגלות לכם. דבר שעוד יותר טוב, יותר חזק ויותר מוצלח מההסתכלות. אבל זה קרוב להסתכלות. אז לא הייתי אומר שזה דבר שונה, זה קרוב לזה, זה גם ההסתכלות חשובה, אבל זה, אני קורא לזה the master key. אתם יודעים מה זה master key? הוא פותח את כל המנעולים. אז יש, לדעתי, כך אני קורא לזה, יש master key ביהדות שפותר את כל הבעיות. יש כאלה שהתפללו מהיום עד מחר, וזה לא יעזור להם שום דבר. זה דבר טוב. אבל איך, על מה הוא ישמח? אבל אדם לא יכול, זה שמחה מלאכותית. שמחה, הוא צודק. שמחה צריך לעבוד על זה. אין ספק שצריך להיות שמח. ושמחת בחגיך, צריך להיות שמח. ואני עוד מעט יגיע לזה, עד כמה שהשמחה חשובה. אבל כדי להגיע לשמחה, צריך את המפתח הזה. בלי המפתח הזה לא תוכל להיות שמח, אלא אם כן, אלא אם כן, אלא אם כן, תשתה וודקה. כן, אצל חב"ד. ייתנו לך וודקה ותהיה שמח, אבל כמה זמן זה יחזיק מעמד? המפתח, המאסטר קי, שפותח את כל המנועים, מאוד, או, אתם יודעים מאיפה היא יודעת? לא רק זה. את מגלה את כל הסודות. לא, חשבתי בגלל שאת נמצאת פה כבר הרבה שנים. כן. מידת הביטחון, לא אמונה. זה דבר שאין היום כל כך. אני אגיד לכם, הקדוש ברוך הוא. כן, לא ביטחון עצמי, הקדוש ברוך הוא. אמונה זה אמונה, זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יפה. מי אומר שהוא עוד נמצא והוא מעורב במה שנעשה? מי אמר שהוא יודע את המחשבות שלו, שלנו? שהוא מטפל בנו, שהוא שומר עלינו. זה לא חלק, למרות שזה חלק מהאמונה, זה נקרא ביטחון בשם. אני בוטח בו בעיניים סגורות. מה השבח הטוב ביותר שהבעל יכול לשבח את אשתו? טבחית הכי טובה? לא, אני שואל לכם, איזה שבח? יפה? לא, לעצמו, שהוא כאילו הרוויח משהו. שהוא ממש, יש לו ממש משהו מצוין, שהוא לוקי. יש לו אשת חיים, בסדר, כן. אבל אני שואל לא רק עליו, אני שואל עליה. מה הוא יכול, במה הגבר יכול לשבח את אשתו שבאמת זה השבח הטוב ביותר? לא, לא, שהיא צריכה להרגיש. כתוב אשת חיים מי ימצא. בטח בה לב בעלה. אם הבעל יכול לפתוח באשתו בעיניים סגורות, להפקיד אצלה את הילדים שלו, לסמוך עליה שהיא שומרת טהרת המשפחה, שהאוכל 100% כשר, שהבית בסדר, שהיא לא גונבת לו ולא בוגדת בו ולא משקרת לו. אמון כזה, ביטחון כזה, בטח בא לב בעלה, וואה. אם היא יודעת שבעלה, אני יודע זה גם מניסיון, כי לפעמים האישה חוששת שאולי בעלה לא סומך עליה וזה כואב לה. מה, אתה לא סומך עליה? כן, זה מעצבן.
נכון? כן, כן, אז בטח בעלי ברא, אז אותו דבר עם הקשר שלנו עם אלוקים. אם אנחנו בוטחים בו, זה מראה שאנחנו קרובים אליו, אנחנו סומכים עליו. גם אם לא נראה לנו הדבר ולא מבינים את הדבר, אנחנו סומכים עליו. אנחנו יודעים שזה הכל לטובה. גם זו לטובה, זה הכל בוודאי לטובה, זה חסד עליון. לא מבין איך, אבל ככה, ככה למדתי. טבקול, בדיוק. טבקול, בדיוק. בפרסית קוראים לזה טבקול. נכון, בדיוק. בפרסית זה טבקול. נכון. כן, בדיוק. נכון, בדיוק. בדיוק, נכון. ביטחון באלוקים, זה המאסטר קי. אז לכן, אמרנו קודם, שככל שאדם מאמין יותר ובוטח בו, כמעט ולא יהיה לו דיכאון. כי ככה הם הוכיחו את זה בסטטיסטיקה, שככל שאדם מאמין יותר, פחות סובל מזה. כי הוא מבין, רק רגע, יש פה אלוקים שהוא דואג פה, שהוא עשה את זה. יש לו פחות ספקות, בדיוק, כן. אז לכן, זה המאסטר קי. עכשיו, למה היום זה קשה? נכון שהאמונה החלשה אמרנו, אין כל כך הרבה ביטחון באלוקים, והסברנו שזה גם כבגלל המותרות שיש, וההסתכלות לא נכונה. אבל היום יש בעיה אחרת, אנחנו מותקפים, תוקפים אותנו גם כן כוחות החיצון. ככה זה נקרא בקבלה. המלאק ידוע כאחד שמצנן, מחריש את האמונה. כוחות התומעה, או כוחות החיצונים, גם כן מטמיעים את המחשבה. מי שלא היה פה לפני שבוע, דיברנו על הבגד ים של לפני 50 שנה. נכון? זה היה לפני שבוע? כן. כן, בדיוק. בגד ים של נשים של לפני 50 שנה. מה קרה להם? היום זה חוטים. אם בכלל יש משהו, זה חוטים. אם בכלל. ככה סיפרו לי, אני לא יודע. נכון? כן. אז היום האמונה רדומה, והיא רדומה כי כל ההשפעות האלה של הטלוויזיה ושל המודה וכל הדברים האלה, זה משפיע. לא, זה משפיע. זה הכל שקר, זה מבוסס על שקר. ולכן צריך הרבה יותר להשתדל בדבקות ובאמונה. כלומר, מכיוון שזה הכל נחלש, אנחנו צריכים להילחם על זה יותר. פעם זה היה פשוט. אמונה, ביטחון באלוקים, פשוט. אין ספק בזה. היום כאילו, מי אמר לך שיש דבר כזה? מי אמר שאלוקים ברא את העולם? אולי היה ביג בנג וזה הכל נעשה לבד. אבל אדוני, רק רגע. אני לא מבין דבר אחד. אתה מדען, נכון? נכון. יש לך PhD? כן. אתה חושב לרגע שאתה יותר חכם מגלילאו גלילאי ואייזק ניוטון, שהם היו דתיים והאמינו בפשטות שיש אלוקים. הם גם היו חכמים גדולים מאוד. אולי לא הייתה להם את הטכנולוגיה שיש לך היום, אבל היה להם common sense, נכון? הם היו חכמים, נכון? אז למה אתה חושב את עצמך יותר חכם מהם? ואתה טוען שהם שיקרו, שהם המציאו דברים, והם היו פרימיטיביים, כי האמינו שיש אלוקים. הלא זו שחצנות. זה שחצנות פשוט. וזה פשוט אדם שלא רוצה, לא שהוא לא יכול להבין, הוא לא רוצה. כן, יש דוגמה להגדיר, כי הם לא מאמינים באלוהים. נכון, אז לכן... כאילו איינשטיין שאומר על אלוהים, כן. מתכוון אלוהים, כן? נכון, נכון, בדיוק, יש פה תופעה משונה. זה משונה, נכון, ויש פה תופעה משונה שלא הייתה קיימת פעם אצל המדענים, שהיו פה מדענים דתיים, גם היום יש מדענים דתיים, אבל כמו שאמרת, היום כאילו נהפך העולם להיות לא מאמין, משום מה קרה, נכון? יש פה כמה גורמים לזה, נכון? אבל יש פה גם כן כוחות התומעה שמצננים את האמונה, שמחלישים את האמונה, מטמטמים את הלב ומחשיכים את הנשמה הזאת, מרדימים אותה. ולכן פתאום הכל שוב על הגוף, enjoy yourself, מגיע לך חופש וכל מיני דברים כאלה. אנשים, תמיד חופש זה תמיד טוב, אבל זה לא מה שחשוב בחיים. היום אני בדרך לפה, אני עובד דרך הוליווד בוליוורד, ואני מדי פעם אני עוצר שם ברמזור. ואני מסתכל על כולם, אוי ואבוי, איזה הבדל תהומי ביני לבינם. נכון, לא, רק רגע. אני התפללתי, ברוך השם, 3 פעמים היום, למדתי תורה, וברוך השם, באים לשיעור, אמרנו תהילים, עברתי על הפרשה, עיינתי בספרים, ועזרתי לאישה כמובן, וגם אכלתי ארוחת צהריים, ערב, נכון? מה הם עושים? אין להם את זה. זה הכל בילויים, הולכים לבלות, לבלות, בקושי יש בגדים עליהם, מה ההבדל בינו לבין הכלב שהוא הולך איתו? ולכן כתוב, פני הדור כפני הכלב, אבל אני נדהם, לפעמים כי אני לא כל כך
חשוף לזה, אני בבית או בבית מדרש, ופתאום אני בשוק. זה ההבדל בין הגוי ליהודי, כן, כן, כן. אבל פעם, גם הגוי היה דתי יותר מהיום. לא רק יהודים, גם הגוי. היום יש גם גויים דתיים, אבל היום הרוב, כמו שאמרת, לא רק המדענים, הרוב העולם, חוץ ממדינות מסוימות, תרבות מערבית כזאת ששמה דגש על סרטים, על גילויים, על החומר, וזה מתנגד לנשמה. ופתאום הנשמה הזאת רדומה, חשוכה, ואז נכנס הדיכאון. הבנתי, כי השפע הזה, השפע הזה מתנתק, הצינור הזה מתנתק, ואז דיכאון ודיכאון. הסתכלות בכלל לא נכונה, למה I can't have the American dream, למה לא יש כבדי לא, כל מיני בעיות, נכון? אז לכן יש לנו את הבעיה הזאת היום יותר מאי פעם. לא, זה כבר שאלה, זה כבר בעיה אחת, לא, זה כבר משהו אחר לגמרי. דיברנו על זה, כי יש קנאות תמיד היה, כן. יש מה? אבל פחות, פחות, פחות. כי אמרנו שמי שמאמין, מי שמאמין יש לו פחות בעיות. טוב, אז בואו נסכם, רק בואו נסכם. אין ספק שבדור הזה צריך לעמול, לעמול הרבה יותר קשה כדי ליצור דבקות באלוקים. אמרנו קודם שהאלוקים יוצר את הדבקות או את הקשר והחיבור מעצמו, אבל זה מתנתק לפעמים, הוא נחלש. אז לכן מוטל עלינו לחזק אותו. אז האדם יכול ליזום מעצמו את החיבור. דרך הדבקות, דרך השמחה, דרך האמונה. נכון, הזכרנו שמחה. אבל מאוד מאוד מומלץ, כחלק מהפתרון, להיזהר מאוד מכעס. במיוחד מידת הכעס. מי שרוצה קצת לעבוד על לסלק את הדיכאון, לגרש אותו, להתגבר עליו, צריך להיזהר ממידת הכעס. כי הכעס זה בן דוד של העצבות. כך כתוב בספרים. הם קרובי משפחה. כעס ועצבות. מי שעצוב יכול לכעוס, מי שכועס גם יכול להיות עצוב. הם בני דודים. ומי שיש לו את הבעיה הזו צריך מאוד להיזהר ממנה. מאוד מאוד להיזהר מהכעס יותר מכל מידה אחרת. כי היא לגמרי מטמטמת את הבן אדם יותר מכל מידה אחרת. ואיך מתגברים על הכעס? גם על זה יש טיפים. אבל בקצרה, כמו שאתה התחלת להזכיר קודם, זה לעבוד על השמחה. ואיך מסמכים? אחד שיש לו את הכעס, הוא לא יכול לעבור מכעס לשמח. נכון? הוא צריך להמתיק את הכעס. כך כתוב בספרים, בטיפי הקבלה, איך ממתיקים, עושים אותו מתוק, על ידי שעושים חסדים עם בני אדם. חסדים. החסד, היום החסד הגדול ביותר זה לעודד אנשים. מגיע אחד, תדעו לכם שמגיעים אליי אולי 3 בממוצע כל יום, לסוף צדקה. ניתוח, הכנסת קלה, עם החולה, כל מיני דברים, ישיבה, כולל. כל יום. אז כמה אנחנו יכולים לתת? נותנים כמה שאפשר. אבל תדעו לכם, יותר מהצדקה, מה שאני עושה, אני מדבר איתם, אני שומע את הסיפור שלהם, ואני מעודד אותם, אני אומר, אתה יודע מה שיש לך? יש לך דבר שלא היה לבעל שם טוב. מה? לי יש משהו שלא היה לבעל שם טוב? כן. יש לך קפיצת הדרך מארץ ללוס אנג'לס, תוך 15 שעות אתה מגיע לפה. לבעל שם טוב היה לו קפיצת הדרך גם כן, אבל זה היה לוקח לו כמה ימים. לך יש דבר שלא היה, תוך כמה שעות אתה מגיע לפה ואתה חושב שאתה אוסף לעצמך, אתה עושה איתי טובה, שאתה מזכה אותנו במצוות, לעשות חסדים איתך. מה, באמת? אני עושה לך טובה? הוא אומר, כן. אבל למה שאלוקים לא ייתן לי את כל הכסף? לא, הוא לא רוצה לתת לך את כל הכסף במכה אחת. הוא רוצה שתזכה את כל היהודים, תלך מדלת לדלת. עכשיו, אתה רוצה לשתות משהו? הבנתם? העידוד הזה, קודם כל, הוא מצווה יותר גדולה מהכסף. הוא גם יותר, כן, יותר מצווה לעודד מה שלתת. צריך לעשות את שניהם. ואנשים צריכים את זה היום, זקוקים לזה, כמו אוויר לנשימה. צריכים. צריכים ממש לעודד אותם, והעידוד הזה ממתק או ממתיק את הכעס, אם יש למישהו את הכעס. לא, את הכעס, מי שאדם יש לו כעס או עצבים, והוא עוזר, הוא עושה חסדים, זה פשוט יוצר מצב של מתיקות, כי הוא עוזר לאנשים, ואז מה, הוא יכעס עכשיו? אם הוא רק עכשיו עזר, הבנתם? הוא עושה את ההפך, וזה גם כן עוזר לו אז לשמוח. כי הוא עוזר. העזרה שאנחנו נותנים לאנשים עוזר מאוד שאנחנו נוכל לשמוח לפחות. טוב, כמה עצות. תמיד להתרגל לראות את הצד החיובי. Half a cup full, אני חושב, אומרים באנגלית. כן, חצי כוס מלאה. חשוב מאוד. דיברנו על הסתכלות. נכון. להיות פוזיטיב. ואם יש לכם בעיה שלפעמים איחרתם למשהו, ואתם מוכזבים, איחרתם, פספסתם. אחד הראשי המשגיחים הגדולים מאוד של ישיבת נוברדוק, קראו לו הסבא של נוברדוק, במזרח אירופה, אמר ככה,
אם אתם הגעתם באיחור לאוטובוס, לא הספקתם, אל תגידו, איך לא הספקתי את האוטובוס? אלא מה? הקדמתי לאוטובוס הבא. הבנת? במקום איחרתי, פספסתי, הפסדתי, במקום להגיד ככה, תחשוב רק רגע, לא שהגעתי מאוחר, הקדמתי לאוטובוס הבא. הבנתם? עוד דבר, יש פתגם סיני, אולי אני אקרא לכם את זה באנגלית, כי זה מאוד מצחיק וזה מאוד יפה. כן, בסינית אולי, פעם הבאה, כן. You cannot prevent the birds of sadness from passing over your head, but you can prevent them from making a nest on your hair. אי אפשר למנוע מהציפורים החולפות מעל הראש שלנו, ציפורים של עצבות. יש לפעמים ציפורים של עצבות שחולפות מעל הראש, אי אפשר למנוע מהם מלחלוף על הראש, אבל אפשר למנוע מהם לקונן בשיער, שלא יעשו כן, נכון? אל תיתן להם להישאר, נכון? הסינים יודעים קצת משהו, נכון, על החיים, נכון? נכון? עכשיו, למה אמרתי לכם את הפתגם הזה? לא רק פתגם אמיתי, שלמה המלך אומר לנו במשלי, דאגה בלב איש, ישכנה. אז יש על זה שני פירושים. ישכנה זה לא שכנה, זה לא לספר לשכנה. דאגה בלב איש, תוריד אותה מהראש. ישכנה, הכוונה, תוריד אותה. זה לא יעזור לך לדאוג. נכון? אני חושב שזה היה אבן עזרא. אבן עזרא אמר ככה. העבר, אין. הלך. נכון? העתיד, עדיין. ההווה כהרף עין. דאגה מן עין. הבנתם? כן. עבר כבר לפת מת, נכון? העתיד עוד לא יהיה. מי יודע מה יהיה מחר? אבל מה יהיה, מה יהיה? הכל יכול להיות. מה אתה דואג על המחר? וההווה עכשיו? כערף עין, אז דאגה, בשביל מה צריך לדאוג? אם אין אפשרות לתקן את המצב מיידית, אז בשביל מה לדאוג? אז שלמה המלך אומר, דאגה בלב איש ישכנה. אבל הפירוש השני שאומרים לנו חכמנו, דאגה בלב איש, פתרון איך להתגבר על דאגות, ישיחנה, ישכנה זה אותם אותיות, ישיחנה לאחרים, תדובב, תדבר עם מישהו. ולכן אפשר לעשות טובה גדולה לאדם רק לשמוע אותו. אדם לכן שנמצא בדיכאון, אני מאוד מציע, וזה לא רק אני, כך אומרים המומחים גם כן, לשמוע, כי השם עושה שני דברים לפחות. דבר אחד זה מראה לו שאכפת לו, אכפת לך ממנו, נכון? בדיוק, וזה משחרר. אל תגיד לו, it's gonna get okay, it's gonna get okay. לא, זה רק יכול להיות יותר גרוע אם תגיד לו ככה. כי בינתיים משהו כואב לו, חורה לו. נכון, משהו לא בסדר, בחיים. כן, אז לשמוע, וייתכן שאתה תוכל באמת למצוא איזה פתרון לבעיה שלו. נכון, אבל לשמוע זה מרפא. עוד דבר, אם אדם באמת לומד תורה, הסברנו קודם. לא רק נגד היצרה, התורה גם כן מאירה לו פנים, התורה מעודדת והתורה משמחת. אין ספק שמי שלומד תורה באופן קבוע, תגידו לי אתם בעצמכם, שיעור כזה יותר חשוב מסופרבול, נכון? אבל מה ההבדל? אחד ראה ונהנה מהסופרבול ואחד בא לשמוע שיעור. מה ההבדל? בדיוק, זה נשאר. זה דבר שנשאר שמשפיע על הנשמה, נכון? והסופרבול זה דבר שעובר, וזה, גם אם הוא שמח, גם אם הוא שמח. מה? הוא נשכח, כן, אין איזה, הפוך, זה יכול להיות השפעה לא טובה, נכון? מי יודע? יכול להיות שהוא מרוזר, נכון? הקבוצה שלו לא ניצחה. עם תורה רק מנצחים, נכון? זהו זה. ובואו נסיים אולי עם דברי הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אמר, אם אדם יודע ותמיד זוכר, שמלא כל הארץ כבודו, שהשם נמצא בכל מקום בעולם, וכל מחשבה וכל תנועה שלנו היא בידיו, שהוא יכול להזיז ולהשפיע ולעשות מה שהוא רוצה, אז יתפרדו כל פעלי עוול, אז כל הבעיות ילכו לו, הכל ייעלם לו, כל הצרות וכל המחשבות הלא טובות והלא בריאות. זה תלוי בזה כמו שאמרנו כל מה, לביטחון. אם אדם יחשוב לרגע, רק כל העולם, אני תלוי בו, יש אנשים שהיו פה לפני רגע ועכשיו כבר הלכו, והם היו בריאים. הכל תלוי בו. אז למה לדאוג? הקדוש ברוך הוא שם אותנו פה, הביא אותנו לפה לאיזשהו תפקיד, והוא רוצה שנצליח, והוא רוצה לעזור לנו, נכון? ולכן משפיע עלינו כל טוב. אז לכן, לא צריך לדאוג יותר מדי. צריך להסתכל על הכל בצורה חיובית. אבל לנו, בדור שלנו, יש מעלה אחת. וחוץ מהמאסטר קי,
המעלה הזאת מאוד תוכל לעזור לנו. אתם יודעים מה היא? חוץ ממאסטר קי של הביטחון. הידיעה הברורה שהמשיח עומד לבוא כל רגע. כל רגע, לא כל יום, כל רגע. ברגע שאדם באמת מאמין ויודע את זה ורואה מהנביאים איזה נבואות כבר התגשמו וכמה ברוך השם אנחנו רואים היום ניסי ניסי ונפלאות, רק הידיעה הזאת וההרגשה הטובה הזאת בוודאי בוודאי תיתן לנו הרבה הרבה ביטחון בזאת השם, גם בעצמנו להתגבר בזאת השם ולהיחלץ מכל הצרות והמצוקות, שהשם יעזור לנו באמת שנוכל להיות שמחים כל החיים.